הופכים להיות בערך כ-12 בני ערובה, עם 40 מחבלים, ששומרים עלינו. אני מקצרת לך את הסיפור, הם מתעללים בכם? הם לא מתעללים בנו, הם מתנהגים אלינו בצורה מאוד אנושית, זה אומר שהם שומרים עלינו. כן, מה זה אומר אנושית? שומרים עלינו, הם נותנים לנו לשתות פה ושם, שהם רואים שאנחנו בלחץ, הם מרגיעים אותנו. הייתה תחושה מאוד מאוד מפחידה, אבל אף אחד לא התנהג אלינו באלימות. למזלי, לא קרה לי מה שאני שומעת בתקשורת. קרו דברים איומים ונוראים. נכון, אבל אחרי שעתיים, בקיצור, בהתחלה לא היה שום גורם ביטחוני איתנו. אנחנו אלה שהתקשרנו במשטרה יחד עם החוטפים, כי החוטפים מצאו שהמשטרה תגיע, כי המטרה שלהם הייתה לחטוף אותנו לעזה. בסיומה, במהלכה, אחד המחבלים החליט להיכנע, זה מחבל שיצר איתי קשר, במהלך השעתיים האלה יצרתי קשר עם כמה מהחוטפים, אלה ששמרו על הבני ערובה. כן. והוא מחליט להשתמש בי